נטלי, איך אצלכם הצבע מחזיק עד חודש? בדיוק על זה אני רוצה לדבר. למה הוא לא דוהה עד חודש? כי אנחנו משתמשים עם יחסים שווים, 1:1. לא מחפפים בחמצן, לא בצבע, מורחים בצורה אחידה, חצי שעה הלקוחה יושבת, אנחנו על הראש של הלקוחה מסתכלים, בודקים, והלקוחה יוצאת עם צבע מלא ברק, מלא איכות והכי מקצועי שיש. מה, לחברה שלי זה החזיק 2-3. איך פה זה עד חודש? או שהיא צבעה בבית לבד, ואז היא הלכה ולא קנתה באמת הצבע שמתאים לה, או שהיא הלכה למספרה, שלוקחים 50 גרם צבע, 150 גרם חמצן. בעצם הצבע דוהה, השורש נראה הרבה יותר בהיר, וגם בין חפיפה לחפיפה, הצבע לא נשאר על השיער. אם את רוצה צבע מלא ברק, עם החברות המובילות שלא חוסכים עלייך, ויש לך תמורה לכסף שאת משלמת, את יכולה להשאיר פרטים. מספרת לש הר סלון ברחוב השייטים 2, נווה ים, ראשון לציון. אני מזמינה אותך לחוות חוויה אחרת מכל מה שהכרת עד היום.